sorry. נראה סביבת פיתוח בסיסית, שתוכלו להשתמש בה כבר בקטן, נראה איך אנחנו מקמפיינים חוזה חכם, איך אנחנו מעלים אותו לרשת. אחרי זה אנחנו נראה סולידיטי בצורה מאוד בסיסית. שפת סולידיטי, למי שלא מכיר, זו שפה מאוד מאוד פשוטה, זו שפת סקריפטינג שקל מאוד ללמוד אותה, אז אנחנו לא נעשה פה עכשיו שעה של ללמוד סולידיטי, כדי שתחזרו הביתה ותגידו, טוב, מה בזבזתי את הזמן? ובסוף אנחנו נקבל גם איזשהם שיעורי בית כדי שאתם תוכלו להקים כבר עכשיו את הסביבה הבסיסית בשביל לעבוד בהאקתון. אז מה זה איתריום? יש הרבה טכנולוגיות בלוקצ'יין שונות. יש את הביטקוין שהוא היה הראשון בעצם שאפשר לנו לסנטרליזד קאש או לסנטרליזד מאני. והאיתריום, מה שיפה בו, שבנוסף לזה שהוא מריץ את האיתר, שזה הקריפטו קרנסי שהוא תומך בו, הוא גם נותן לנו עוד שכבה של דיסנטרליזיישן שנותנת דיסנטרליזד אפליקיישנס. שאלה? אז האיתריום, בניגוד לביטקוין שנותן לנו לייצר בלוק חדש כל 10 דקות, באיתריום בלוק חדש נוצר כל בערך 15 שניות, והדסנטרליזיישן של אפליקציות נוצר על ידי מה שנקרא EVM. ה-EVM זה ה-Ethereum Virtual Machine. זה בעצם Virtual Machine, כלומר מכונה וירטואלית, שזה ממש קומפיוטר, זה סופטוור. רק שה-Virtual Machine הזה הוא רץ בעצם על כל נוד שהוא חלק מהרשת של Ethereum. כלומר, אם אתם חלק מהרשת, אתם מריצים נוד, ה-EVM רץ גם אצלכם. וכל קוד שעולה לרשת של איתר ירוץ גם אצלכם על הנוד. ובעצם ה-EVM וה-Decentralization של הרצת קוד מוביל אותנו ל-Web 3. Web 3 זו תנועה שנועדה להביא אותנו למצב של Decentralized Web. כלומר, המודל שאנחנו מכירים כרגע, אם יצא לכם לפתח אפליקציית מובייל או אפליקציית ווב, אז המודל הרגיל זה Client Server מודל. אנחנו מפתחים איזושהי אפליקציה, מתקשרים מול סרבר שבדרך כלל סנטרלייזד. לדוגמה, נגיד אם אתם משתמשים בגוגל דוקס. אז גוגל דוקס זו אפליקציה שנכתבה על ידי גוגל, היא פונה לסרבר של גוגל ושם נשמר כל הדאטה. עכשיו, איזו בעיה ה-Web 3 בא לפתור? תחשבו שנגיד כתבתם ספר, החסנתם אותו עכשיו על גוגל דוקס, וגוגל מחליטים להשבית את האפליקציה. אז בעצם גוגל גם מחזיקים את כל הדאטה שלכם, וגם יכול להיווצר מצב שבעצם כל הדאטה שלכם הלך, ואין לכם גישה לא לתוכנה ולא לדאטה. עכשיו, תארו לעצמכם שהתוכנה היא הייתה open source, הקוד היה על הבלוקצ'יין, ויכולתם להוריד אותו, להריץ אותו בעצמכם, והדאטה היה מאוחסן על הבלוקצ'יין. אז בעצם שום גורם אחד לא היה לו את הכוח להוריד לכם את האפליקציה, להוריד לכם את הדאטה ולשלוט על הדאטה שאתם מאחסנים. ואגב, בתקופה האחרונה זה נעשה הרבה יותר רלוונטי עם כל הדיווחים האחרונים על פייסבוק. כשפייסבוק לוקחים את האינפורמציה שלנו, אנחנו לא יודעים מה קורה איתה, הם מוכרים אותה לגורמי צד שלישי. בעצם כל הדבר הזה היה קורה ב-Decentralized Web, שאין גוף אחד שמנהל את הדאטה שלנו, אז אנחנו היינו יכולים לשלוט על לאן הדאטה שלנו הולך, והדאטה שלנו לא היה נמכר לכל מיני מפרסמים. איך זה עובד? איך כל ה-Decentralized Applications האלה עובדות? אז במודל הרגיל יש לנו איזשהו בראוזר שפונה לשרת, שבתורו פונה לדאטאביס. עכשיו, ב-Decentralized Application יש לנו אפליקציה, נגיד Web Application, שבאמצעות API JavaScript שנקרא Web 3 פונה לאיזשהו נוד של Ethereum, והוא בעצם יכול לפנות לכל נוד בגלל שכל נוד מריץ בעצם ומחזיק את כל הקונטרקט, את כל הדאטה של אותו בלוקצ'יין משחר ההיסטוריה. אז
אנחנו בתור Web Application יכולים לפנות לכל נוד, וככה יוצר מצב שאין דאטאבייס אחד שמחזיק את כל הקוד שלנו בשרת. זה מה שאתם יכולים לראות פה. וכל אחד מהנודים בתוך ה-EVM שלו, בתוך ה-Virtual Machine, מריץ את הקונטרקט שאנחנו שמים על הבלוקצ'יין. עכשיו, בעצם בדומה למה שאתם מכירים בבלוקצ'יינים אחרים, גם כאן אתם צריכים לשלם על טרנזקציה. כלומר, יש איזשהו טרנזקשן פי, בין אם זה עבור העברה של איתר מחשבון לחשבון, וכמובן שגם על הרצאה של סמארט קונטרקט על ה-EVM במחשב של מישהו אחר, אתם גם צריכים לשלם טרנזקשן פי. עכשיו, הטרנזקשן פיז באיתריום הם משלמים בגז. למשל, בניגוד לפלטפורמות כמו נאו, שבהן הגז או הטרנזקשן פי משולם ממש על ידי קריפטו קרנסי אחר, פה, בסופו של דבר תשלום הוא גם באיתר, כלומר זה אותו מטבע, ולכל פעולה יש איזשהו סכום קבוע שצריך לשלם. אז למשל, אם אתם יוצרים טרנזקציה פשוטה של העברה, זהו ל-21,000 ווי, שווי זו היחידה הקטנה ביותר שאפשר לחלק אליה איתר אחד. כמובן שאם אתם רוצים להעביר איזושהי טרנזקציה ואתם רוצים להעביר אותה מהר יותר, אתם יכולים לשלם יותר כדי שהטרנזקציה תעבור מהר. עכשיו, כדי שתוכלו בכל רגע נתון לדעת בדיוק מה הכמות גז המומלצת שכדאי לכם לשלוח בשביל שהטרנזקציה תעבור מהר, יש אתרים כמו גז סטיישן שנותנים לכם ממש לראות את זה, ואם יהיה לי אינטרנט אז אני אוכל גם להראות לך. מה האינטרנט פה? לדוגמה, אם אתם רוצים שטרנזקציה תעבור בשתי דקות, אז הגז פרייס שאתם צריכים לתת הוא 2. לא דיברנו בעצם על גז פרייס וגז לימיט. כשאתם מייצרים טרנזקציה, אתם צריכים לציין שני דברים, את הגז פרייס והגז לימיט. הגז לימיט אומר מה המקסימום גז שאתם מוכנים לשלם על אותה טרנזקציה. כלומר, נגיד שיצרתם איזשהו קונטרקט, יש באג בקונטרקט שגורם ללולה אינסופית. אתם לא תרצו לשלם עכשיו גז עבור אותה הלולה אינסופית, לכן אתם צריכים להגיד מה המקסימום שהייתם מוכנים לשלם. והגז פרייס אומר בכמה אתם רוצים להכפיל כל יחידת גז. כלומר, אם אתם רוצים ליצור טרנזקציה שתעבור יותר מהר, אתם יכולים לתת גז פרייס יותר גבוה, ואז כל יחידת גז שנצרכת בפועל על ידי הקונטרקט או על ידי הטרנזקציה מוכפלת על ידי מספר יותר גבוה, ואותה טרנזקציה הופכת להיות יותר אטרקטיבית עבור מיינרים ולכן עוברת יותר מהר. ופה באתר אתם יכולים לראות, למשל, שאם אתם רוצים שטרנזקציה תעבור בשתי דקות, אז בגלל שזו טרנזקציה פשוטה של העברה, זה באמת עולה 21,000 ווי, שאם אתם כופלים את זה בגס פרייס של 2, אז זה הזמן. מצד שני, אם אתם כבר, נגיד, כופלים את זה ב-5, אז אתם רואים שהטרנזקציה עוברת יותר מהר. ואתם יכולים לראות פה גם כמה זה יעלה לכם סך הכל באיתר, וכמה זמן לוקח עד שתגיעו לכמות בלוקים מסוימת, כמות אישורים מסוימת.
תקלה טכנית, שנייה. עכשיו, אמרנו שפעולה פשוטה, טרנזקציה פשוטה, עולה לנו 21,000 ווי, אבל אם אנחנו מפעילים איזושהי טרנזקציה על סמארט קונטרקט, אז העלות תהיה תלויה בעצם בקוד שרשמנו באותה טרנזקציה או באותה פונקציה. איך אנחנו יכולים לדעת את זה? הקוד שלנו שרשמנו, נגיד, בסולידיטי, בסוף הוא מתמפל לפעולות בסיס מאוד קטנות ופשוטות, וגם לכל פעולה בסיס כזאת יש מחיר ספציפי בווי. עכשיו, את זה אתם גם יכולים לראות פה. יש למשל טבלה כזאת שבה אתם ממש יכולים לראות עבור כל פעולה, למשל חיסור, הכפלה, הוספה וכו', מה העלות בגז. וגם עבור פעולות יותר גדולות, אתם יכולים לראות איזושהי הערכה. למשל, אם אתם רוצים ליצור 1,000 חוזים חכמים או פעולה גדולה אחרת, אז אתם יכולים לראות גם את זה. אני אשתף לכם אחרי זה כל דוקסר ויעניין אתכם. אז למשל פה אתם יכולים לראות ממש, נגיד, שליחה של מיליון טרנזקציות, שמירה של כמות דאטה מסוימת בקונטרקט. אתם יכולים לראות את כל הכמויות, את כל המחירים. ואתם יכולים, אחרי שכבר יצרתם טרנזקציה מסוימת, לראות אותה בבלוק אקספלורר, לראות כמה שולם בגז, ולראות את כל הפרטים האחרים של אותה טרנזקציה. אז אז יש לנו למשל את Etherscan, אתם יכולים לראות פה, למשל, ניקח איזושהי טרנזקציה, אתם יכולים לראות שהגז לימיט שנקבע הוא 21,000. אתם יכולים לראות מה הגז פרייס שניתן, כלומר המכפלה בעצם. מאיפה נשלח, לאן נשלח וכולי. ואם אתם רוצים לראות אם אתם רוצים לראות ממש פעולה של סמארט קונטרקט, לא, אתם לא רואים את זה. אוקיי, אז פה אנחנו רואים בעצם איזשהו קונטרקט. כשלקונטרקט הזה יש כרגע 3 טרנזקציות, והטרנזקציה הראשונה היא טרנזקציה של יצירת הקונטרקט הזה. ניכנס לטרנזקציה. אז גם פה אנחנו יכולים לראות את הגז לימיט, גז פרייס, כמה מומש, כמה היה שימוש בפועל. ופה אתם ממש יכולים לראות פר פעולה מה קרה בטרנזקציה, כלומר ממש בפעולות הבסיסיות ביותר, וכמה עלתה כל פעולה. אגב, כל זה, זה לא על ה-main network, זה על test network, וככה אתם יכולים באמת להריץ ולבדוק, אם תרצו, ואתם יכולים לעבוד על test network, כמובן, לפני שאתם הולכים ל-live network. מה מכיל הסמארט קונטרקט הזה בעצם? זה? האחרון שהצג, כן. זה? אותו טרנזקציה? אז מה יש בסקריפט מאחוריו בעצם? מה הכוונה? מה קרה כשבעצם נוצר הקונטרקט? שהפקידו לו כסף? בעצם למה הוא משמש הסמארט קונטרקט הזה או שסתם POC? האמת שזו סתם דוגמה, והטרנזקציה הזאת שראינו ספציפית, זו הטרנזקציה שפשוט בעצם מעלה אותו לבלוקצ'יין. כלומר, הטרנזקציה של יצירה של אותו קונטרקט. אחרי זה נראה טרנזקציות יותר מתוחכמות. לא, זה לא, זה השלב, זה הסוף. זה על זיכרון שאני אקרא? לא, לא. מה צריך לוקח לבית פעולות כדי להעלות חוזר על הרשת?
בעצם כשאתה מעלה חוזה, אתה יכול להפעיל את הקונסטרקטור שלו ולהתחיל איזה שם שדות, אתה יכול לבצע שם איזושהי פעולה, איזו פעולה שאתה רוצה כמו בכל קונסטרקטור. איזה סטרסו? אני מפחד להגיד שאני אעשו, כי זה בזמן... לא. בזמן זה, איך אני... שאני אעשו, כי אני לא רוצה לעשות את ההחלטה. אבל זה נרדרץ, לא? אתה יודע, אם עכשיו עבר למסם זה. נגיד שאתם רוצים להיות חלק מהרשת של האיתריום, אתם יכולים להוריד אליכם את כל הבלוקצ'יין, ממש להוריד את כל הדאטה ולעשות אפילו מיינינג. יש הרבה קליינטים שדרכם אתם יכולים לעשות את זה. השניים שהכי נפוצים זה פריטי וגט, כשכל אחד מהם תומך בצורה קצת שונה, הוא תומך גם ברשתות קצת שונות, אנחנו תכף נראה את זה. בעצם כל אחד מהכלים האלה אתם יכולים להריץ כקומנד ליין, ולהגיד לו, תתחיל להסתנכרן מול רשת טסט או רשת שהיא Live Network, ואחרי שאתם מסיימים את הסינכרון, אתם גם יכולים לפתוח את הנוד שלכם לפקודות RPC. אז נגיד שאתם מפתחים איזשהו אפליקיישן, אתם יכולים ממש לפנות לנוד שלכם ולקבל ממנו מידע על הבלוקצ'יין. למשל, אתם יכולים לפתוח ארנק על אותו אינסטנס, אתם יכולים לפנות אליו אחרי זה דרך ה-API, לבקש את הבלנס שלו, להריץ עליו קונטרקט, לבדוק איזה אקאונטס יש כרגע שפתוחים על אותו אינסטנס, לג'נרט אדרס חדש, לייצר ממש אקאונט חדש וכולי. עכשיו, לצורך ההאקאתון, אל תתחילו בזה. אני חושבת שאתם רוצים איזשהו מוצר מאוד קטן ובסיסי כנראה, או לפחות להתחיל ממשהו כזה. אז אנחנו נראה תכף דרכים יותר פשוטות מלהרים נאוד אצלכם. ואתם יכולים פשוט להתחבר לנאוד רימוט ולעבוד מולו. עכשיו, אז דיברנו על גט. פריטי, היתרון שלו, זה שהוא תומך ברשת אחת שגט לא תומך בה, שזו הרשת של קובן. אז הוא תומך ברשת של קובן, שהבלוקצ'יין סייז שלו הוא הכי קטן. הוא ממש ג'יגות בודדות, כל פעם אחרונה שבדקתי, וזה יתרון עצום, כי אתם יכולים בעצם לא לתפוס הרבה מקום במחשב שלכם. ועוד יתרון של פריטי זה שהוא גם בראוזר, כלומר אתם יכולים דרך הבראוזר של פריטי ממש לפנות לבלוקצ'יין בלי שום עזרים או אקסטנשנים, ולהסתכל, כאילו ממש לגלוש בכל מיני decentralized apps. כן, שנייה, אז נעבור על זה. עכשיו, כשאתם מתחברים לרשת של איתריום, אתם יכולים להתחבר או לרשת שהיא Live Network, או לרשת שהיא רשת טסט, כשכל רשת יכולה להיות על קונצנזוס פרוטוקול אחר. אז ה-Homestead זו הרשת Main, זה ה-Live Network, ויש לכם עוד שלוש רשתות שהן טסט נטוורקס. אז ה-Coven זו הרשת שפריטי תומך בה, זאת שאמרנו שהיא עם בלוקצ'יין סייז קטן מאוד, והיא proof of authority, כלומר הקונצנזוס שלה הוא proof of authority, שבניגוד ל-proof of work, שבו תיאורטית כל אינסטנס, כל נוד יכול לעשות מיינינג, ב-proof of authority רק רשימה מסוימת שנקבעה, של נודים יכולה לעשות מיינינג. רובסטן זו הרשת הכי קרובה למיין נטוורק, היא גם proof of work, כמו ה-Live Network של איתריום. יש לה בלוקצ'יין סייז גדול מאוד, וממה שאני נתקלתי יש גם הרבה מאוד בעיות הסינכרונים. עכשיו, מה שאני הייתי ממליצה זה לעבוד מול האחרונה, מול רינקבה, היא גם proof of authority. היא גם הבלוקצ'יין סייז שלה יותר קטן מהאחרות, יחסית. והיא פשוט, היא נוחה, וגט תומך בה. עכשיו, באמת כשאתם בוחרים נטוורק, אתם יכולים לחשוב על כל הגורמים האלה, אתם צריכים לחשוב על הבלוקצ'יין סייז, על הקונצנזוס פרוטוקול, וכמובן על הקליינט שאיתו אתם עובדים, כי אם אתם עובדים עם פריטי, אז קובן היא האופציה הכי טובה עבורכם.
אז עכשיו שאמרנו שאנחנו יכולים להוריד את כל הבלוקצ'יין אלינו, אני חושבת שאתם לא צריכים לעשות את זה, לפחות לא כרגע. מה שאתם יכולים לעשות זה להשתמש במטמאסק. מטמאסק זה extension לכרום, שנותן לכם פשוט, הוא ממש, הוא מזריק קונטקסט של איתריום לתוך הבראוזר שלכם, ואתם יכולים להתחבר לנוד אחר בלי להוריד אליכם את כל האינסטנס ואת כל הבלוקצ'יין. אז נראה איך עושים את זה. אז הנה, יש לנו פה דוגמה. אז יש לנו את הפונקציה הזאת, היא מוגדרת עם מודיפייר של only owner, כלומר רק owner יכול להפעיל את הפונקציה. אנחנו נכנסים קודם כל בקריאה לפונקציה ל-only owner, שזה פה. אנחנו בודקים האם מי שקרא לפונקציה הוא באמת ה-owner, ובמידה וכן, אז הדבר הזה אומר ש... זה אומר שאם באמת האונר הוא המסג' סנדר, אז פשוט התוכן של הפונקציה יקרה. ככה אנחנו יכולים לתת איזשהן הגבלות שימנעו הפעלה של פונקציות מסוימות בהתאם לכל מיני תנאים. סינטקס של סולידיטי, כמו שאתם רואים, אין פה משהו יותר מנהל מסובך. ובעצם השלב הבא, אחרי שיצרתם את אותו סמארט קונטרקט שאתם רוצים לעבוד איתו, אתם צריכים לעבוד מולו בג'אבס. עכשיו, איך אתם עושים את זה? אתם משתמשים ב-API שנקרא Web 3, וה-API הזה, אתם אומרים לו מה ההגדרה של הקונטרקט שלכם, כלומר, איזה פונקציות הוא חושף. זה משהו שהקומפיילר פשוט נותן לכם, ברגע שאתם מקמפלים את ה... את הקונטרקט שלכם ברמיקס, הוא ייתן לכם את הדפינישן של הקונטרקט, ואתם נותנים לו גם את הכתובת של הקונטרקט. ראינו פה... ברמיקס... אוקיי, אז ראינו פה ברמיקס בעצם כשאנחנו עושים קריאייט פה, כשהוא מסיים הוא נותן לנו את הכתובת של הקונטרקט שלנו, ומאותו רגע אנחנו יכולים לעבוד מולו. אז אנחנו לוקחים את הכתובת הזאת, ובג'אבסקריפט בווב 3 אנחנו אומרים, אוקיי, זו הכתובת של הקונטרקט שאנחנו עובדים איתו. אין לי זמן להראות לכם את הקוד, אבל אתם ממש עובדים עם זה בצורה פשוטה כמו עם ג'אבסקריפט רגיל. אתם פונים פשוט לפונקציות שמוגדרות בתוך הקונטרקט, כמו שאתם מדברים עם ג'אבסקריפט, תראו דוגמאות, זה ממש ממש פשוט. טוב, בגדול נשאר לכם רק לראות את ווב 3 ואתם מסוגרים. שאלות? מעניין אותי פונקציות פיננסיות בסמארט קונטרקט, ולא ראיתי כל כך פונקציות פיננסיות. לא הספקנו לעבור על זה. אז בעצם, אם אתה רוצה שקונטרקט יקבל עליו איתר, אתה יכול להגדיר פונקציה מסוימת כ-payable, שזה אומר שהיא יכולה לקבל funds. וזהו, ואז אתה פשוט מחליט מה, כאילו, אתה מחליט מה לעשות עם זה. אתה גם יכול ממש לראות בתוך המסג' כמה נשלח, בזמן הקריאה לפונקציה, ואתה יכול לעשות לפי זה לוגיקה. זה קונטרקט קיים בצפלין כאילו? זה קונטרקט שקיים כבר, הפייבל? הפייבל זה חלק מהשפה, זאת אומרת, זה לא... כל הקלאסים האלה שאלה את אורדוגול ומאזוקי, הכל מתבטא בסוף לטרנזקציה אחת? מבחינת ירושה אתה מתכוון? כן, זאת אומרת, כשאתה, אוקיי, בוא נראה רגע את הפייבל שלנו. אז בעצם יש לנו את הזומבי פקטורי שיורש מ-ownable, אבל כשאתה יוצר את זומבי פקטורי, זו טרנזקציה אחת. כלומר, אתה לא צריך עכשיו לייצר הרבה טרנזקציות כדי לסיים את הירושה. אבל כן, כל הלוגיקה שנמצאת ב-ownable קורית גם, כמובן. לא הבנתי, באיזון הזה, מה ההבדל בין זה לסתם לעשות
אתה מדבר על המודיפייר? כן. זאת אומרת, אתה שואל בעצם למה צריך מודיפייר בניגוד ל... כן. אז זה דבר שלנו, כל מה שקשור לעקרונות של סוליד, כאילו של תכנות, נכון? אם היית יוצר עכשיו איף, והיו לך 20 פונקציות שבהן אתה צריך להגביל שרק האונר יוכל לקרוא להן, אז זה נוגד את ה-dry principle, כאילו אתה don't repeat yourself, אתה לוקח את אותו תנאי ועושה copy paste. האם יש פתרון של סמארט קונטרקט שיודע להעביר טוקנים בין בלוקצ'יינים שונים? אתה מדבר על נגיד להעביר איתריום לביטקוין? אוקיי, אז בעצם כל מה שקשור להעברה של פאנט מבלוקצ'יין לבלוקצ'יין, יש איזשהו קונספט שנקרא Airswaps, כן, זה נקרא Airswaps, אבל זה משהו שמאוד בחיתולים כרגע. אגב, יכול להיות שבהרצאה הקרובה ידברו את זה, אני לא יודעת, אבל בכל אופן זה משהו שמאוד התחלתי, וזה לא יכול לעבוד מול סתם כל שני בלוקצ'יינים שעומדים בצורה שונה, אז בגדול לא. מה שכן, יש לך עוד כל מיני אלטרנטיבות, למשל, אני חושבת שזה של בנקור, יש את הסמארט טוקנס, כלומר אתה מראש מממש טוקנים בצורה מסוימת, ואז יש איזשהו יחס המרה קבוע או משתנה בין הטוקנים. אתה יכול גם ליצור, אם זה נגיד ERC-20, אתה יכול ליצור איזשהו ליקווידיטי מדומה, זאת אומרת אתה יכול להחזיק קונטרקט, שמחזיק ליקווידיטי וממש יכול לתת לך לסחור. ככה בעצם עובדים decentralized exchanges. ו-decentralized exchange כרגע, בגלל השאלה שלך, בגלל הבעיה של להעביר קריפטו קרנסי מבלוקצ'יין לבלוקצ'יין, אז רוב ה-decentralized exchanges שאנחנו מכירים הם רק על ERC-20. ואז אתה בסופו של דבר סוחר תמיד מול חוזה חכם על איתריום. אז לשאלה שלך כרגע אין איזשהו פתרון שהוא באמת בסקייל שאפשר לעבוד איתו ואפשר לבנות decentralized exchange שיוכל להמיר לך מבלוקצ'יין לבלוקצ'יין, לא? תודה.